גם בממ"ד יש לי את הקלף, מאת הדר מילר. הלכתי לישון מתרגשת ממש. מחר הולך להיות טיול מיוחד. כבר דמיינתי את האוטובוס, את החברות יושבות לידי, את הצחוק. סידרתי את השמיכה כמו שאני אוהבת, שמתי את הראש על הכרית. נראה לי נרדמתי תוך 3 שניות, ופתאום... הסקה. הלב שלי קפץ ראשון, אחר כך העיניים נפקחו. לא כל כך הבנתי מה בדיוק קורה, אבל הגוף ידע מה עושים עכשיו. לקום, לקרוא לאחי וקדימה לממ"ד. אמא ואבא כבר היו בדרך אלינו. הכל התנהל רגיל, אנחנו כבר מורגלים, זה כבר קרה הרבה פעמים. בחוץ הכל מתנהל כמו תמיד, בפנים בלגן. אני עייפה כל כך, וגם מוטרדת. המחשבות רצות בלי סדר, ההתלהבות מהטיול של מחר נפלה לרצפה בבת אחת. אני גם ממש כועסת וגם קצת מבוהלת, אחי בוכה, צורח אפילו, וסבתא שאצלנו הלילה נראית מודאגת ועייפה. הלב דופק מהר יותר, אני מתחילה להילחץ וכבר ממש מתעצבנת. המחשבות רצות, למה עכשיו? זה מסוכן? כמה זמן יהיה בממ"ד? ומה עם הטיול מחר? זה אומר שהוא בוטל? אוף, מה הם רוצים? מתי זה נגמר? ולמה זה קורה כל הזמן? ופתאום אני נזכרת, גם בממ"ד, גם בלילה, גם כשהכל רועש ומבולגן בתוכי, יש לי את הקלף, קלף קטן, קסם חזק. הוא הקלף הדמיוני אבל הכי אמיתי שיש בחיים. אני מוציאה אותו בדמיון, מניחה אותו על הלב, עוצמת עיניים ונושמת עמוק. הקלף מנצנץ, הקסם פועל. שואפת את הקסם עמוק פנימה, מרגישה אותו נכנס ומתגלגל בבטן. 3 שניות שקטות, ונושפת לאט לאט, ארוך ארוך, כאילו קיביתי הרבה נרות. ועוד נשימה, ועוד אחת. אני מיד מרגישה קצת יותר רגועה, קצת יותר בטוחה. ועם הנשימה השלישית, אני שומעת את עצמי מדברת אל עצמי. אני לוחשת בשקט. אם אני לא אוכל לשנות, אני לא צריכה לדאוג. זה כבר קרה לנו לפני, וגם אם הטיול יידחה, הוא לא ייעלם. והכי חשוב, אני מוגנת, אני בטוחה, אני מסתדרת בכל מצב. אני פוקחת את העיניים לאט, מסתכלת סביב. אני רואה את אחי, הוא כבר לא בוכה, אבל עדיין נראה מוטרד. אני מביטה בסבתא, היא נראית לי ממש לחוצה. אני אומרת להם, יש לי קלף קסם קטן, קטן אבל חזק, בואו תראו, תנשמו איתי יחדיו. אני מניחה יד על הלב, כולם מהנהנים בראש, אנחנו עוצמים עיניים רק לכמה שניות. נושמים עמוק עמוק. כולנו ביחד, שואפים, מרגישים את האוויר נכנס, מרגישים את הקסם בפנים, הוא מתגלגל בשקט בבטן, מרגיע את הלב, מחזיקים רגע, ואז נושפים לאט, ארוך ארוך. כשאנחנו פוקחים עיניים, משהו כבר שקט יותר. אנחנו יודעים בפנים שאנחנו בטוחים ומוגנים, מסתדרים בכל מצב. ופתאום, אמא ואבא מקבלים הודעה, הגיע הזמן לצאת מהממ"ד. סבתא קמה לאט לאט, נותנת לי חיבוק חזק חזק. תודה היא לוחשת, זה מרגש שיש לך כזה לב, זה ממש יפה, תמיד את עוזרת, איזה מזל שיש לך את קלף הקסם. אני מחייכת מעט, אני כבר ממש עייפה. אני לא מרגישה גיבורה, אני מרגישה גאונה. יש לי את הקלף שלי, יש לי את הקסם שלי. אני במיטה, השקט חזר, אני מתכוון להירדם בשנייה. רק לפני זה, אני נושמת נשימת קסם אחרונה. ומרגישה בתוכי חזק, אני בטוחה ומוגנת, מסתדרת בכל מצב. ובשבילך, חברה יקרה, גם לך יש קלף קסם שלך. מחר צבעי אותו בצבעים שאת אוהבת. מחר, מתי שתרצי, תניחי יד על הלב, נשימת קסם עמוקה, והוא יפעל. תרגישי בתוכך קצת יותר שקטה, קצת יותר בטוחה, כי הקסם כבר נמצא בך. לילה טוב חברה. ליל מנוחה.